יש לי חבר, חבר אהוב, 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 שלא חשבתי שהוא יגיע היום, אבל הוא פה. ספינקה. תפילה, אני מביים את הערב מחווה לציפי. אי אפשר היה לעשות ערב כזה בלי לקבל ממך דרישת שלום. עכשיו תורך להגיד לה כמה אתה אוהב אותה. היא אחד האנשים שהכי הרבה היית איתם על הבמה, חלקתם... אני מתאר לעצמי הרבה רגעים גם אישיים בחיים. אני הולך לנסות איזה פורמט כזה עם ציפי בערב הזה, שלשם שינוי היא תשב בכיסא, ועד סוף הערב, חוץ מבשנייה האחרונה, בדקות האחרונות, היא סותמת. היא לא עולה לבמה, ופשוט... רק יושבת ומקשיבה. אני אנצל את הרגע הזה כדי לשלוח לך חיבוק ענק מכל מי שעכשיו יישב שם ורואה אותך, ובטח גם מציפי, וכולנו עוטפים אותך באהבה. תודה רבה לך. יאו, ספינקה, לישון הרי אני לא ישן הלילה, אתה יודע. אז אני אדבר איתך. אני אדבר איתך בדרך שלנו, אתה יודע. ועוד פעם, פרק לך את הצורה מאהבה. יש לי בדיחה שלא סיפרתי לך עוד, ושמעתי אותה רק עכשיו, ועכשיו אני אספר לך.